היי, כאן עמית, יוצר הפודקאסט. רגע לפני שנעבור לפרק החדש, יש לי שאלה. את המדריך החינמי שכתבתי בנושא הגדלת הכנסות אתם כבר מכירים? אני נותן בו שלוש גישות שונות ומעשיות לכל אחת וכל אחת איך להגדיל הכנסות. מוזמנים להוריד אותו באתר invest.co.il. בתקופת החיים בה אנו נמצאים כיום, חובה להגדיל את כמות ערוצי ההכנסות, וזה הרבה יותר קל ממה שחושבים. במדריך יש דוגמאות רבות ופרקטיות לכל גישה, והכי טוב זה לפעול בכולן כמו שאני עושה, וכל אחד יכול. להורדה בחינם באתר 2invest.co.il שלום לכולם, כאן עמית אשת, והיום אני עם ליאור לוסטיג, ואנחנו בפודקאסט כסף והשקעות. תודה שבחרתם להאזין לנו היום, והפעם נדבר על נדל"ן בארצות הברית, השקעות כמובן. שלום ליאור. שלום שלום, כיף להיות פה. כן, אז ליאור, אנחנו מראיינים אותו בישראל, הוא כעיקרון גר כבר 15 שנים בארצות הברית, נשוי לנירית ואבא של אלה ותום. הוא עם 30 שנות ניסיון בטכנולוגיה, סטארט-אפים, שהוא מכר, והוא כבר עוסק 20 שנים בנדל"ן, הוא התחיל בישראל וכיום בארצות הברית. הוא מתמחה במימון אמריקאי לישראלים, הולסיילינג, מולטי פמילי, פליפים, בנייה חדשה, ועל כל זה, כמה שנספיק נדבר. הוא מנהל גם קבוצת פייסבוק מאוד מאוד טובה ומעניינת, מי שלא מכיר, שנקראת נדלן ולעניין. יש להם גם יזם השבוע, כל שבוע מישהו מספר במשך כמה ימים על כל מיני דברים מהחיים, אפשר ללמוד מזה הרבה, מומלץ, יהיה לכם בתיאור הפרק לינק. וזהו, ואנחנו נעבור לשיחה, וליאור... היית הרבה מאוד uh, שנים איש הייטק, איש תוכנה, איך משם מגיעים לנדל"ן? טוב, האמת זה סיפור מאוד מעניין. אני ממש מילדות, מגיל שמונה, אבא שלי לפני 40 שנה, היום אני בן 48, הביא לי מחשב אקסטי ירוק, למי שעוד uh, מכיר, וחובות בייסיק. לוגו, בייסיק, התחלתי לתכנת מגיל שמונה. ואז באמת הרבה אנשים העריצו, זמרים וכולי, עכשיו אני אוהב מוזיקה, תמיד גם אהבתי את המוזיקה, אבל בין ההרצה שלי היו אנשים כמו ביל גייטס, כמו דונלד טראמפ, שבאמת הבנתי עם הזמן שהאנשים האלה הם דוגמה להצלחה, במיוחד הצלחה כלכלית, וראיתי שמה שמתעסקים זה באמת טכנולוגיה ונדל"ן. אז כל החיים שלי... היו באמת טכנולוגיה ונדל"ן, ואני זוכר שממש מגיל 13 יש לי קלסר אצל אימא שלי עדיין עד היום, שהיה לי שם כל מיני נושאים על בריאות וכולי, וגם חלק על נדל"ן. זה התחיל בהשפעת הרכבת העתידית מתל אביב לראשון לציון, שאז ראשון לציון ציון, נחשב פריפריה, זה התיישבות בראשון לציון. ובגיל 16 אני זוכר, היה את הטלפון הזה הישן עם המסולסל, אני זוכר את עצמי עומד בסלון, מדבר על קרקעות בבנימינה, עוד לא התחלתי להשקיע בגיל 16, אבל כבר אז העניינים האלה... עניינו אותי, אז באמת, כל החיים שלי שזורים בטכנולוגיה ונדל"ן. והטכנולוגיה היא טכנולוגיה שקשורה גם לנדל"ן, או שזו טכנולוגיה לא, לא עם קשר לנדל"ן? אז היא התחילה בטכנולוגיה שלא קשורה לנדל"ן, את התואר הראשון שלי עשיתי בבין תחומי בהרצליה, ובשנה השלישית התחלתי לעבוד, פניתי לחברה. שבדיעבד הבנתי שהם עושים את כל הפרויקטים למשרד הביטחון, את כל אתר אזכור זה אתר שאני הקמתי. אני זוכר שבאתי למקום עבודה, עוד לא היה לי ניסיון, הייתי בשנה השלישית. הביאו לי ספר של html, שזה השפת תכנות ההיסטורית, ואני זוכר את עצמי יושב שם כל יום עד 12 בלילה ומתחיל ללמוד את ה- html הזה, וככה למעשה נכנסתי לטכנולוגיה, אז באמת בניתי הרבה אתרים לסטארט-אפים ישראלים, ואתר אזכור. לאחר מכן, תוך כדי העבודה, עשיתי עוד שני תא� והפרויקט סיום שלי בתואר השני, Master of Science in Information Technology, שאחר כך גם עזר לי בארצות הברית לקבל את הגרין קארט והאזרחות, זה לא היה מתוכנן, אבל החיים זה פאזל בסופו של דבר. היה סטארט-אפ שהוא כמו וויקס, שנה לפני וויקס, הלכתי איתו לכרישים בישראל, ולמעשה הצלחתי למכור את הסטארט-אפ הזה, אז זה לא קשור לנדלן בכלל, אבל תוך כדי העשר שנים שעבדתי באמת בכל אתר יזכור וכולי, עבדתי במסכית, ברחוב מסכית בהרצליה, ולידינו נפתחה המכללית נדל"ן הראשונה בישראל, שנקראה cashflow, ואני זוכר את עצמי, הולך. הלכתי לשני קורסים, בהתחלה זה היה נדל"ן מניב, אחר כך שיפוצים. עם כל הגדולים של פעם, אילן מיכאלי ונדלן בית ג'ינס וחיים לוי וכל אלה, הם באמת התחילו שם והיו המורים okay, שלי. היו, כן, היו ראשונים. כן, okay? ואז הייתה איזה תחרות, משכנתאות, מי מביא את המשכנתה הכי טובה? זכיתי מקום ראשון בבנק דיסקונט, קיבלתי מתנה קורס נוסף של נדלן חול, בזמנו עוד לא היה בכלל ארה״ב, היה בעיות להעביר כספים וכולי, ואז למעשה אה, אה, זה היה נדלן ברומניה. אז הטכנולוגיה באמת לא. לאו דווקא הייתה בנדלן, בארה״ב, בסופו של ד עם סטארט-אפ שני שלי בתחום האי-קומרס בכלל, זו מערכת של שני מיליון מוצרים שעושה מכרזים, שזה די דומה מה שאנחנו עושים היום בתחום המשכנתאות, אבל בזמנו זה היה שנגיד מלון בא ורוצה לחפש טלוויזיות, היה עושה מכרז לכל היצרני טלוויזיות, ל-200 טלוויזיות וכולי. ואחר כך בכלל עבדתי עשר שנים בחברה, אחת מהחברות העורכי דין הכי גדולות בניו יורק, בשתי חברות שם, האחד עשתה CRM, מערכת ניהול לקוחות לעורכי דין, אותו בוס, בוס יהודי. טייפ A כזה, לא היה קל לעבוד תחתיו, אבל הייתי שם עשר שנים, וגם כל הנושא של כל ה-Web לחברה, היה לו איזה 400 אתרים על תביעות ועל תרופות וכולי, רצה את הכל במקום ראשון, וככה למעשה למדתי והתמקצעתי בכל הנושא של uh, טכנולוגיה וטכנולוגיית Web, ולפני שמונה שנים, חמש שנים בתוך ה... ה לפני שלוש שנים עזבתי שם, אז חמש שנים לפני שעזבתי, הקמתי את הפורום, שהוא התחיל למעשה מקבוצת וואטסאפ. שהתחילו להעלות הרבה מאוד אינפורמציה על נדלן בארצות הברית, ואז הסתכלתי, עכשיו קבוצת וואטסאפ, כל המידע הולך ונעלם. אז אמרתי, בוא, בוא ניקח את כל האינפורמציה הזאת ונקים פורום. ואז עוד לא היו פורומים באמת של נדלן וכולי, הייתי חלוץ. דרך אגב, את השם נדלן ולעניין, היה, עשינו סקר. בקבוצה, והשם הזה נבחר, בהתחלה גם היה בכלל, מסקוט קוראים לזה, כאילו הדמות של ביבר, של אוגר, אחר כך שיניתי את זה למשהו קצת יותר רציני, כי התחילו לעבור קצת חברות יותר רציניות, זה התחיל די בתור תחביב, ועשיתי הרבה מאוד סטארט-אפים בחיים שלי, אבל התחום הזה הוא באמת תחום מאוד, מאוד נדרש, במיוחד עם כל עליות המחירים בישראל, אז ככה שיצא לי טוב. יצא נהדר, אז נגיד לק... למאזינים גם, מה שנקרא גילוי נאות, שאנחנו מכירים בערך 10-12 שנים, בכובע נכון. אחר שלך וכובע אחר שלי. כובע אחר שלי, מאזינים, זה ההוצאה לאור, סיפור פשוט. וכשליאור ונירית באו לארצות הברית, הם חיפשו ספרים בעברית ולא מצאו, ורצו להקים ספרייה, זה גם יזמות שלהם. נכון, נכון, נכון. אז אוהבים ליזום, אבל אנחנו היום בנדל"ן, אז לא נרחיב בספרים. אז תראה, כשמדברים על נדלן בארצות הברית, אז די, סליחה על הביטוי, קשקוש להגיד נדלן בארצות הברית, כי ארצות הברית היא ענקית, וסוגי הנדלן הם רבים. אז בואו נתחיל רגע במדינות. כן. האם יש איזה שהם מאפיינים, שאנחנו, כדאי שאנחנו המאזינים נכיר? מה המדינות שיותר מתאימות להשקעה, איזה פחות, ואיזה שיקולים לקחת בחשבון? שאלה מצוינת. דבר ראשון, ארה״ב, 50 מדינות, רק טקסס היא בגודל של 14 וחצי פעמים ישראל, ואפילו בתוך מדינה כמו טקסס, דין דאלאס, או דין אוסטין, או דין יוסטון, שונים לגמרי. גם מבחינת טופוגרפיה. מזג אוויר, ביוסטין יותר סופות, יותר שיטפונות. אוסטין הרבה יותר דמוקרטית, שסך הכל כלל טקסס רפובליקאית, תומכים בטראמפ, נשקים וכולי, ואוסטין הרבה יותר דומה לקליפורניה. בגלל זה גם יש שם הרבה יותר הומלסים, עוזרים להם יותר, ממש כמו שאנחנו רואים בניו יורק וקליפורניה. עכשיו, באופן כללי, אנחנו נחפש מדינות רפובליקאיות ולא דמוקרטיות. מדינות דמוקרטיות, כל ההתנהלות הבירוקרטית הרבה יותר דומה לישראל, מבחינת למשל פינוי דייר. בניו יורק, יכול לקחת גם שנה או שנתיים לפנות דייר, אני אביא דוגמה, חבר ישראלי שעשה עלייה, לפני המלחמה, לפני בערך שנתיים, היה לו בית בניו יורק, הזכיר אותו לישראלים, אוקיי? הלך לארה״ב, עכשיו בסופו של דבר הסתבר שאותם ישראלים, לצערנו, אוקיי? שהם חיים בתוכנו, הם מה שנקרא לא משלמים סדרתיים, הכניס אותם, שילמו פעם ראשונה, ואז חצי שנה. לא שילמו, עכשיו הוא אה ישראלים בטוח ישלמו. הוא הגיע לגירעון של 40-50 אלף דולר, אתה יכול לאבד את הנכס, נכס של כמעט מיליון דולר, משכנתה של 5,000 דולר בחודש. אז זה מה שבאמת קורה במדינות דמוקרטיות, אפשר ללכת לבית משפט, ואז הבית משפט יבוא ויגיד למשפחה, כן, מתי אתם רוצים לחזור לפה לדיון? אה, עוד חצי שנה, עוד שנה, טוב, הכל בסדר, במיוחד אם יש להם ילדים. אז קשה באמת מאוד לפנות. אז באמת המדינות הדמוקרטיות, למשל ניו יורק וקליפורניה והרפובליקאיות האדומות לעומת הכחולות, זה יהיה פלורידה, זה יהיה כל רצועת השמש, פלורידה, טקסס, ומדינות שבאמת מהגרים אליהם הרבה יותר. ראינו במיוחד בקורונה הגירה מאוד מאוד מסיבית ממדינות הצפון למדינות הדרום. רק מניו יורק עזבו 361 אלף איש. בתקופת הקורונה, 3,000 איש ביום עברו לדוגמה לפלורידה. אז מבחינת מיסוי, אז גם נגיד המדינות הרפובליקאיות, המיסוי נמוך יותר? כי אני, אני יודע שבניו כן. יורק, נגיד, המיסוי הנדל"ן הוא מאוד גבוה. אז גם זה קריטריון שהיית ממליץ למאזינים לקחת בחשבון? אוקיי, נקודה מצוינת. דבר ראשון, אני לדוגמה גר בלונג איילנד, אוקיי? יש בניו יורק מיסוי, דבר ראשון, ניו יורק סיטי, אחר כך ניו יורק סטייט. אני חלק מניו יורק סטייט, אני לא בת של ניו יורק סיטי, ויש גם פדרל. אז בסופו של דבר, לא משנה איפה אתה גר בארצות הברית, אתה משמש, משלם מס פדרלי, בניו יורק, גם את המס של ניו יורק סטייט שאני משלם, ובזמנו, שגרתי גם בתוך ה-5 boroughs של ניו יורק, שילמתי גם את, ה, את המס של ניו יורק סיטי. עכשיו, ברגע שעוברים, לדוגמה, למדינה כמו פלורידה או טקסס, בכלל, יש הרבה מאוד סיבות למה אנשים עוברים... דרומה, מזג אוויר, זה אחת מהסיבות הראשונות. כל תקופת הקורונה לא היו כמעט רגולציות. בפלורידה כמעט לא הרגישו קורונה. בניו יורק, שבזמנו שעוד הייתי שכיר, לפני שלוש שנים, אם לא קיבלת חיסון, אתה לא בא לעבודה. כל החדרי כושר, הכל סגור. עכשיו, בפלורידה אין לך... מס אישי, אוקיי? וגם בכלל לחברות, הם הרבה יותר פתוחים למעבר חברות, למשל בטקסס, אילון מאסק עבר לשם, אפל, HP עברו ליוסטון, וכל מעבר כזה מביא הרבה מאוד עובדים, גורם להגירה חזקה. עכשיו אנחנו רואים קצת רוורס, למה? כי הרבה מאוד חברות טכנולוגיות אמרו לעובדים שלהם, אוקיי, עם כל הכבוד, אנחנו רוצים אתכם בחזרה במשרד, למשל בקליפורניה או בניו יורק, ואז יש ככה איזה שהוא ריברס, וגם יש כאלה שאמרו, אוקיי, okay, זה לא בדיוק מה שחשבנו. עם כל הכבוד, עזבנו את מנהטן, שבאמת לא היה שם כלום בקורונה, לא היה הצגות, לא היה ברודווי, אבל אנחנו מתגעגעים. אז רואים איזשהו ריברס עכשיו. וביוק היום מישהו אמר לי שהוא רוצה להתחיל להשקיע בממפיס טנסי אני אישית לא מכיר את ארה״ב, לא יודע אם זה דמוקרטי או רפובליקה, סתם מסקרן אותי, זה מקום מהו, אתה מכיר? אוקיי, ממפיס טנסי, באופן כללי, בתים אה, זולים, הרבה מאוד מה שנקרא סקשן אייט, זה אה, נכסים שלמעשה התשלום מגיע מהממשלה, אה, בסופו של דבר זה, זה הרבה מאוד אה, דיירים אה, מסובסדים. בתקופת הקורונה זה היה השוס, למה? כי הרבה מאוד אה, דיירים נתנו להם את האפשרות לא לשלם את השכירות. אוקיי? Okay. ואז, ו ומצד שני, לבעלי הנכסים אמרו, אוקיי, אתם יכולים לדחות את המשכנתה. אז כל מי שהיה לו באמת נכסים אה, עם אה, תשלום ממשלתי, היו במצב מאוד טוב. היום בתור לנדר אה, גדול, בתור מלווה גדול, אנחנו רואים יותר ויותר בנקים שדווקא את אותם נכסים האלו... לא מוכנים להלוות להם, ואז אותם אלו שקנו את הנכסים האלו עם השכירות הממשלתית הזאת, עכשיו בבעיה שמנסים לחלץ את הכספים מתוך הנכסים ומקבלים תשובה שלילית. אז מאזינים מה שבעצם אנחנו שמענו פה מליאור, גם על ממפיס הניסים מצד אחד, גם על ניו יורק מצד שני, זה אומר שאתם באמת חייבים להכיר את המדינה או מה שאומרים לכם, ולא משנה אם זה קנייה קבוצתית או בבעלות. כי סקשן 8 לא נרחיב על זה עכשיו, אבל זה סוג אוכלוסייה אחר שלא בטוח ישמרו על הנכס. וזה מוביל אותי לשאלה הבאה, אם אני מדבר עוד פעם על הנדלן, על הסיסמה הזאת, נדלן, שנפרק את זה, עוד פעם, בקוביות גדולות, זה יכול להיות מולטי סינגלס מולטי פמילי, זה יכול להיות קרקעות, זה יכול להיות מרכזים מסחרים וכולי וכולי. איזה כלל אצבע היית אומר למשקיע שיש לו נגיד כמה מאות אלפי דולרים, לא שקלים, yeah. נגיד 200, 400, 500 אלף דולר, והוא רוצה להתחיל להשקיע? <שקיע> איך בכלל לדעת לאן ללכת? כן, אוקיי, okay, טוב, יש באמת uh, הרבה כללים שחשוב באמת uh, לעקוב אחריהם, ננסה ככה לצמצם. דבר ראשון, נתחיל מהמקרו. יש 50 מדינות, איזה מדינה עכשיו אני מתחיל להשקיע? אז יש את כל הפרמטרים החשובים שחשוב לבוא ולראות במדינה. אם זה הגירה חיובית, אם זה לדוגמה הטרנד. כי הרבה אנשים קונים את הנכסים במחשבה של עליית ערך. אז אנחנו רוצים לראות את הטרנד של מה שנקרא ה-median price של הנכסים, האם הוא עולה או יורד. עכשיו, אנחנו גם רוצים לראות את הטרנד, האם המחירים מתחילים לרדת. יש פרמטר נוסף, מה שנקרא price cut. אנשים מפרסמים את המחיר בנכס במה שנקרא MLS, multiple listing service, שזה למעשה מערכת המתווכים, ששם עולים כל הנכסים. ואז אנחנו יכולים לראות אחוז מסוים של אותם פרסומים שמתחילים להוריד את המחיר, ואז זה מראה לנו למעשה שהמחירים מתחילים לרדת. יש פרמטר נוסף של כמה פרמיץ, כמה אישורי בנייה יש באותו אזור. אז לדוגמה, יש בפלורידה עכשיו, בקייפ קורל, שהיא הייתה אזור מאוד מאוד אטרקטיבי לקנייה, הרבה מאוד קבלנים התלהבו מהרעיון שבאמת בקורונה הרבה מאוד עברו לפלורידה, ובנו... יתר על המידה, היום אנחנו רואים כמעט 9,000 היתרי בנייה של בתים שהולכים להיות מוכנים בשנה-שנתיים הקרובות, וזה גורם להצפה בשוק, אוקיי? מעבר לזה, יש פרמטר מאוד חשוב של אחוז השכירות מתוך ההכנסה. אז בכלל, בארצות הברית חשוב להדגיש שיש לנו... עושר גדול מאוד מאוד של מידע, אנחנו משתמשים בזה גם בתחום של ה ובתחומים אחרים שנדבר עליהם, אבל אפשר באמת להגיע ולחקור הרבה מאוד אינפורמציה גם, גם מרחוק, אוקיי? אז כל, ה, כל הפרמטרים האלו, באמת מאוד חשוב לבדוק אותם ברמת המאקרו, לפני שבכלל בוחרים את הסטייט, את המדינה. ואז ברמת הסטייט אנחנו למעשה נכנסים למטרו. בפלורידה, לדוגמה, יש 24 מטרוז, ואנחנו רוצים לראות מתוך כל אותם מטרוז איזה אזורים מתקנים, איפה המחירים יורדים. איפה המחירים עולים? מה הגיל הממוצע של האוכלוסייה? האם זה אזור יותר של פורשים? האם אזור יותר של עבודה? כמה uh, חברות פורצ'ן 500 uh, גדולות ב-SNP יש באותו אזור? האם יש מה, מה, מעסיקים גדולים? האם יש הגירה חיובית או שלילית מתוך... אותו אזור, סתם לדוגמה עכשיו במיאמי, יש הגירה שלילית כלפי מעלה, לתוך פלורידה, הרבה אנשים רוצים להישאר בפלורידה בגלל המזג אוויר, בגלל ההטבות מס וכולי, אבל הם פשוט פרייסט אאוט, הם פשוט יוצאים ממיאמי בגלל שהצווארון כחול עכשיו שם סובל. כל העובדי סניטריה, שוטרים, אחיות וכולי, פשוט בגלל שמחירי הסחירויות ומחירי הבתים עלו כל כך, והם מעדיפים לבוא ולעבור שעה-שעתיים צפונה ולמצוא באמת נכסים. במחירים יותר זולים ולחיות בצורה יותר נוחה. אז חשוב מאוד לבוא ולדעת לחקור את האזורים ולבחור את האזור הנכון, וכמובן לבוא ולא יודע, להיצמד לאיזושהי קבוצה או איזשהו מנטור, ואז באמת אפשר לקפוץ. כמה דרגות קדימה ולהימנע מכל אותן טעויות שאותו מנטור עשה לפני 10-15 שנה. ולעשות טעויות אחרות. לגבי מרכזים מסחריים, מה אתה רואה בארצות הברית כי אתה גם גר שם, היה הרבה תקופות שאמרו שהאינטרנט יהרוג את כל המרכזים המסחריים, אמרו את זה גם על ישראל, אז אני ישראל אני מכיר, אני לא מכיר ארצות הברית אז יש איזושהי ירידה בתנועה בתוך מרכזים מסחריים? זאת אומרת, להשקיע, הכוונה, האם השקעה בדבר כזה היא טובה, רעה, מסוכנת, תלוי? כמו שאתה יודע, בתור יועץ פיננסי, לכל אדם יש את אהבת הסיכון שלו ושנאת הסיכון שלו. בסופו של דבר, אני מאמין שלכל בן אדם צריך קורת גג. נכסים להשכרה, תמיד יהיה להם דרישה. האוכלוסייה בעולם גדלה, אדמה, אין מה לעשות, זה לא משהו שממשיכים לייצר ממנו. אז בסופו של דבר, תמיד אנשים יצטרכו לגור. אני זוכר שגם שנים קדימה, ואפילו ואפ... עכשיו, בשיחות סלון פה שהיינו בישראל, והוזמנו על ידי חברים, ואמרו, קרקעות זה הדבר, או מרכזים מסחריים או... וכולי. זה, אני מאוד סולידי בהשקעות שלי. אני הולך על נכסים שמכניסים לי שכירות מהיום הראשון, או שאני פוגש את הכסף מאוד קרוב. גם בבנייה חדשה, נגיד, שאנחנו מתעסקים, אנחנו מתעסקים בבנייה חדשה של שלושה-ארבעה חודשים, הבית מוכן, וכמה שפחות סיכונים. בשביל לפגוש את הכסף ואת התזרים כמה שיותר מהר. מרכזים מסחריים, בסופו של דבר, אנחנו רואים נהירה מאוד גדולה אה, לאי-קומרס, -E רכישה אונליין, ואנחנו לצערנו רואים הרבה מאוד חנויות שעומדות אה, ריקות, כי זה לא necessity. זה כמו למשל במשבר של 2008, יש לי חברים שהתעסקו ביהלומים וכולי, ואמרו לי, אנשים לא קונים עכשיו יהלומים, זה לא צורך בסיסי. אז משרדים... וריטל וכל הדברים האלה, גם יש באמת שינוי טכנולוגי, אנשים יותר עובדים מהבית, אנחנו רואים דווקא דרישה של משפרי דיור שרוצים לעבור נגיד משלושה חדרים לארבעה חדרים, לעשות משרד וכולי, פשוט בשביל לחסוך, פשוט בשביל הנוחות, היום אפשר לעבוד uh, uh, מהבית, אני ואתה, מה שנקרא, נוודים דיגיטליים, אתה באמת uh, התחלת עם, ה עם הטרנד, אבל אנחנו בדרך לפה לישראל, עברנו שבועיים באיטליה והמשכתי לעבוד כרגיל, כאילו כל יום אתה באמת עובד ואז אתה באמת... יכול לעבוד מכל מקום, אז, אז, אז דווקא הבתים, יש יותר דרישה לבתים נגיד יותר גדולים ופחות דרישה למרכזים מסחריים ומשרדים. יש גם עוד בעיה, שבכל ה, מבחינת מימון, מולטי פמילי, מה שנקרא חמישה יחידות ומעלה, או מרכזים מסחריים, לרוב המימון הוא עד בין שלוש לחמש שנים. עכשיו, אנשים לפני... עליית הריבית, סגרו ריבית, ו-15 שנה לפני זה הריבית הייתה אפסית. אז הם ציפו שברגע שהם סוגרים לפני 3 או 5 שנים, ריבית ל-3 או 5 שנים, הריבית תמשיך להיות אפסית. ואז למעשה כל עליית הריבית... התנפצה להם בפנים, ועכשיו הם נתקעים. אז דווקא עכשיו אנחנו רואים הרבה מאוד מרכזים מסחריים ומתחמי מולטי פמילי שיוצאים למה שנקרא פורקלוז'ר, לעיקולים, בגלל שהמספרים לא עובדים בריביות הגבוהות. ודרך אגב, גם אנחנו התעסקנו עם מולטי פמילי, מה שנקרא מרכזים, מרכז, מתחמי דיור גדולים, ועשינו את זה עד לפני שנתיים. נגיד ביוסטון, אינדיאנפוליס וכולי, כיום אנחנו עוסקים בתחומים אחרים. כי פשוט המספרים לא עובדים עם הריביות הגבוהות, אז זה באמת מה שקורה בכל התחומים של, של מסחרי. אז מאזינים יקרים, אנחנו מקליטים את הפרק בסוף אוגוסט 2024, אין לנו מושג מתי תאזינו לזה, אז ככה, אם אתם ב-2026 עכשיו, אז יכול להיות שחלק ממה שאנחנו אומרים לא רלוונטי לגבי הריביות. נעבור רגע לתחום שאתה מאוד מאוד מתמחים בו, זה כמה שעות ברצף, אתה תדע באיזה סדר לענות. <laughs> קודם כל, האם אזרחים ישראלים יכולים לקבל משכנתה בארצות הברית? ואיזה סוגים שונים של מימון יש, ובכלל מה ההבדל בין ארה״ב לישראל בכל העולם המשכנתאות. Okay. אז דבר ראשון, כשאנחנו התחלנו באמת לעבוד לפני שמונה שנים עם משכנתאות בארה״ב, אז היה יחסית נדיר. לא היו הרבה גופי מימון שהציעו משכנתאות לתושבים זרים. חשוב להבין, בארה״ב יש 8,000 גופי מימון. זה לא כמו בישראל שאפשר על שתי ידיים, פועלים דיסקונט, איגוד וכולי. יש הרבה מאוד גופי מימון, יש הרבה מאוד גופי מימון מקומיים, ומימון פרטיים, והגופים כל הזמן מתחרים באמת לבוא ולהציע הצעות חדשות. עכשיו, ישראל לא מעודדת השקעות, מס דירה שנייה, מס דירה שלישית. בארצות הברית יש דווקא עידוד השקעות, אוקיי? אפילו המדינה לאמריקאי נותנת עשר משכנתאות של מסובסדות לכל, לכל בן אדם שהוא אזרח או עם גרין קארד, מה שנקרא פרדי מק פני מיי, משכנתאות מגובות. ממשלה, וגם אפשר להתקזז על הריבית במיסים. אז ארה״ב מעודדת השקעות. אז אמריקאי שבא ולוקח משכנתה צריך לבוא ולהראות שלוש שנים מיסים אחורה. להראות מה שנקרא W2's, שזה תלושי שכר לפחות חודשיים אחורה, להראות לפחות שנתיים של היסטוריה תעסוקתית, להראות קרדיט טוב, כמובן צריך להיות לו לא מספר סושיאל, צריך להיות בארצות הברית, קרדיט טוב זה נגיד 720 ומעלה, תהליך יותר ארוך לעומת משקיע זר. למה? כי באים ובודקים את יכולת ההחזר של אותו בן אדם, ואז אומרים לו, אוקיי, אתה מאושר עד ל 300 אלף דולר, לך תתחיל לחפש נכס. זה תהליך שהפוך מהתהליך של אה, משקיעים זרים, קודם כל מאשרים סכום, ואז, אוקיי, לך באמת אה, תמצא את הנכס. המשכנתאות לזרים נקראות DSCR Lones, Depth Service Coverage Ratio, שהן למעשה מבוססות נכס. בוא תראה לי איזה נכס אתה הולך לקנות, ולפי זה אני אגיד לך, איזה משכנתה אני נותן לך. עכשיו היחס הזה, ה-DSCR, הוא למעשה יחס של מה שנקרא NOI, אנחנו נכנסים קצת טכנית, אוקיי? Okay? NOI, Net Operating Income, פחות המנג'מנט והמיינג'נטס. מה זה אומר? ההכנסה הנקייה של הנכס, שזה הסחירויות, פחות הניהול, המנג'מנט והמיינג'נטס, שזה, וה והתחזוקה, לחלק למה שנקרא PITIA. PITIA זה פרינסיפל טאקס, אינשורנס, אסוסיישן ואינטרסט. זאת אומרת, הקרן, הריבית, המיסים. הביטוח והוועד השכונתי. בסופו של דבר היחס הזה נותן לנו כמה תזרים חיובי יש לנו לאותו נכס לעומת נכסים אחרים. יש בנקים שביחס של פחות מאחד, מה זה אחד? הכנסה שווה להוצאות, יגידו אנחנו לא מוכנים להלוות. עשינו גם הלוואות ביחס שלילי. במקרים מסוימים כל עוד מראים תוכנית עסקית, בהלוואות באמת לישראלים בסוג הזה של הלוואות אנחנו באים ובונים תוכנית עסקית. וגם מאוד חשוב הניסיון של הלווה. ככל שהניסיון יותר טוב, הלנדר מדרג אותו יותר גבוה, ממש מ-0 ל-10. וככל שאותו שה... משקיע למד יותר, עשה יותר עסקאות, גם בישראל, גם בארצות הברית, הניסיון שלו בא ואולי, הוא יקבל תנאים יותר טובים. אז באמת מה שמשפיע על התנאים לישראלים זה דבר ראשון, מיקום הנכס, גיל הנכס, מצב הנכס, ניסיון הלווה. הנזילות של הנובע, כמה כסף יש לו בבנק, אם יש לו שתי דולר או יש לו מאה אלף דולר, הרבה בנקים, במיוחד המחמירים שנותנים את הריביות הטובות, רוצים לראות בין שלושה חודשים ל-12 חודשים של אפיתיה, של ה-principal interest taxes insurance association וגם איזשהו מנג'מנט ו- maintenance, רוצים לראות באמת ביטחון בחשבון, שהבן אדם לא מתחיל את התהליך באמת עם אפס, וכמובן ה dscr ה dscr זה פרמטר מאוד מאוד חשוב, ככל שהוא יותר גבוה, אחוזי המימון יהיו יותר גבוהים, וגם הריביות יהיו יותר גבוהות, אוקיי? נגיד 1.25, זה אומר שיש 25% יותר תזרים מאשר הוצאות, זה נחשב יחס יפה. היו לנו גם לקוחות שהיה להם 2 ו-2.5, והם קיבלו ריביות הרבה יותר טובות ממה שאמריקאי מקבל. אם אמריקאי קיבל שמונה, הם קיבלו חמש וחצי. אז זה, זה ממש עובד ככה, זה Asset Based Loans, ואז למעשה התושב הזר לוקח את ההלוואה על בסיס הנכס. אז בעצם מה שליאורק סיפר לנו, שבמרכאות לא בעיה לקבל משכנתה בארצות הברית, אם זה עומד בפרמטרים האלה, תכף אני אבקש מליאור לספר עוד שירותים שהם נותנים בעסק שלהם, אבל לכם אני אומר מאזינים, יש בתיאור הפרק לינק, מי שרוצה משכנתה ארה״ב, שימלא והצוות שלהם יבדוק אם זה מתאים או לא, וזה מוביל אותי עדיין, אנחנו בעולם מימון כזה או אחר. שאלה לדעתך, אדם רוצה לקנות נכס ב 300 אלף דולר כדוגמה, ויש לו 300 אלף דולר. כן. האם אתה ממליץ לו להביא עם 100% הון עצמי, או למנף, ואם אתה מציע למנף עם הלוואה במימון מקומי, איזה אחוז, ומה השיקולים? כי אני רוצה שהמאזינים ישמעו רעיונות. כן. אז את כל ההשקעות שאני עושה, אני תמיד עושה עם מימון. כי הבנק למעשה, אם אני שם בתור משקיע זר 35% בתוך העסקה, או בתור אמריקאי, 20% בתוך העסקה, כאמור אם יש קרדיט אפשר לשים פחות כסף בעסקה, לקבל אחוזי מימון יותר גבוהים. הבנק למעשה שותף בעסקה. עכשיו, אם אני קניתי כבר נכס במזומן, ואני עכשיו רוצה לעשות פליפ, ואני רוצה למכור אותו, ברגע שאני אפגש עם הכסף, אני דבר ראשון צריך מתווך, מתווכת, בארצות הברית זה 6%, אני נפרד מ-6%, ובנוסף יש את ה-capital gains. אם קניתי ב-100 ומכרתי ב-200, יש כ-20-30% מתוך הרווח שאני צריך עכשיו להיפרד מהם. דבר נוסף, אם אני מכרתי את הנכס במקום לעשות מימון, למעשה לא התקדמתי לחופש הכלכלי, כי בסופו של דבר המטרה שלי לבוא ולבנות פורטפוליו של נכסים ושיוכל למעשה אה, לבוא ולהחזיק אותי אה, אה, בעתיד. אז... ברגע שאני למעשה מוציא את הכסף על ידי מימון, אני יכול עכשיו לבוא ובאמת אה, לקנות אה, עוד ועוד נכסים. אז באמת יש יתרון מאוד גדול אה, במימון. מה שאנחנו למעשה עושים, אנחנו עושים אה, מיפוי של השוק, לבוא ובאמת למצוא את התנאים הכי טובים, במקום באמת לפנות בנק-בנק, אה, כי גם הסיכון ללפנות לבנק אקראי, אפשר להיכנס לפורום של מילווקי ולהגיד, אני רוצה משכנתה. ואז מישהו יפנה שם ויגיד, אה, אני יכול לתת לך משכנתה בשני אחוזים, רק בוא תעביר לי עשרת אלפים דולר. תעב את זה חזרה, או יותר גרוע, לחתום לו על מסמכים, ואז למעשה יכניס שם איזשהו סעיף שהוא יכול לעכל את הבית בצורה מאוד קלה. אז מה שאנחנו עושים למעשה, יש לנו מאגר גדול של uh, בנקים, שכולם נבדקו, לחתום על, עם כל בנק, אנחנו עובדים, הצוות שלנו עובד על להוסיף כחמישה בנקים כל שבוע, לחתום עם כל בנק לוקח כשלושה חודשים, בודקים את כל ההיסטוריה שלנו, את הרישיונות שלנו, יש רישיון שנקרא NMLS, שזה רישיון של בנק בארצות הברית, שמאוד חשוב שאתם עובדים עם הוא פעיל, תראו כמה הלוואות הוא עושה, את הווליום, זה כל הדברים שאנחנו באמת בודקים, בודקים אותנו ואנחנו בודקים איתם. ואז אנחנו סוגרים עסקה, דיל מיוחד עם אותו בנק, ואז למעשה עושים מכרז בין 100 ל-200 בנקים, מגיעים לעשר הכי טובים, והם בוחרים עם התוכנית העסקית השלושה הכי טובים, ואז למעשה מגיעים באמת לבנק הכי טוב, כי מה שקורה בהלוואות באמת, הפרש אפילו של רבע אחוז יכול לקבוע, להיות, להשפיע לעשרת אלפים ועשרות אלפי דולרים במשך חיי הלוואה. אז אני לחלוטין את כל ההשקעות מבצע עם מימון, כך אני יכול גם לפזר סיכון, לקנות יותר נכסים באזורים שונים, פיזור גיאוגרפי, ואם נכס אזור אחד יורד, גם האחוז שלי שנפגע הוא הרבה יותר נמוך, כי שמתי פחות כסף בעסקה, וגם ה-cash on cash, מה שנקרא, ההחזר על הכסף ששמתי, אם שמתי רק 20%, אחוז, והנכס יכפיל את עצמו, אז למעשה עלה מ-100 ל-200, הרווחתי 100 אלף דולר ושמתי רק 20, עשיתי... 500 אחוז על ההשקעה, מאשר לעשות רק 200 אחוז. ופיזית לחתום, אז אפשר לחתום מרחוק? כאילו, <אז> מה... כן. אותו ישראלי שרוצה מימון ואתם רוצים לו, אז לא צריך להיות פיזית. אז היתרון באמת של ארצות הברית זה מדינה אה, מאוד אה, משוקללת. ונועדה להשקעה מרחוק. אם אני נמצא בניו יורק ויש לי נכסים בפלורידה, בטקסס וכולי, אני בג'קסונוויל למשל נכסים שהתחלתי לקנות ב-2015, הייתי שם פעם אחת. עשיתי מחקר אונליין של חצי שנה לפני, להכיר ברמת הבלוק, להכיר שאני רוצה לעבוד שם וכולי, טסתי פעם אחת ואז פתאום נפתח לך כל המסך וכולי. כל שאר הדברים אפשר לנהל מרחוק, אפשר גם לעשות ניהול עצמי, יש המון טכנולוגיה שמלווה בנדל"ן, וארצות מובילה בתחום הזה בע של, של נדל"ן מבחינת ניהול וכולי, ואז למעשה גם החתימה מרחוק, מה שנקרא עם, עם, עם העורך דין, תלוי בסטייט, או חברת הטייטל, שהם למעשה סוגרים את העסקה, מאפשרות ברוב המקרים, מאוד תלוי בחברת הטייטל ומאוד תלוי בלנדר, מאוד תלוי בסטייט, ברוב המקרים אפשר באמת לחתום מרחוק, או להבדיל, יש בנקים שדורשים ללכת לאפוסטיל, או באמת לשגרירות. או לבית משפט, או לעורך דין שעושה את הנוטריזציה. נוטריזציה זה למעשה אישור המסמכים באופן מקומי. למשל, מי שנמצא בארצות הברית הולך לנוטריון. בישראל יש גם את הנוטריון וגם הפוסטיל, שהפוסטיל זה למעשה אישור מסמכים בינלאומי. כן, אני מכיר את זה ממכירה במקומות אחרים. הזכרת מקודם את המושג שאתה לפעמים עושה, אתה עבורך או לקוחות, לא משנה כרגע, את המושג רי פייננס. <אנ> אני לא בטוח שכל המאזינים מכירים אותו, אז בוא תסביר מה הרעיון בריפייננס. אוקיי. Okay. אז ביחד עם ריפייננס יש uh, מושג שהוא מאוד טרנדי, uh, שנקרא בר מפוד. B R R R R ארבע פעמים R, by ריה ברנט ריפייננס ריפיט. המציא את המושג הזה אחד מהמייסדים של ביגר פוקטס, שזה אחד מהפורומים הגדולים בארצות הברית למשקיעי נדל"ן, שמה שזה למעשה אומר, אם אתם, רוב המשקיעים מתחילים במזומן, הוציאו כסף מכל מיני מקומות, השקיעו, קנו נכס במזומן, ובסופו של דבר אחרי נכס אחד, שתיים, שלוש, תלוי באמת בסכומים של הנכסים, הם נתקעים, הם רוצים לבוא ולהמשיך להשקיע. אז בארצות הברית, כמו שאמרנו, קל יחסית, אם עושים את זה נכון. לבוא ולמעשה לקבל משכנתה ולהוציא כסף מהנכס, למעשה לבצע מימון של הנכס. עכשיו, ברכישה, משקיע זר יקבל בברירת מחדל 35%. עוד פעם, כשאנחנו עושים מכרז, אז יש באמת בנקים שמוכנים לתת נגיד יותר בגלל אופי הנכס, בגלל אופי ההשכרה, או שהם סתם רוצים פשוט לזכות בהלוואה, אבל הברירת מחדל זה 35%. ברגע שאנחנו מוציאים כסף, האחוזי מימון הם קצת יותר נמוכים, 60% במקום 65. למה? כי הבנקים בארה״ב מכירים את הטרנד של ה-BRRR, ומבחינת מדד הסיכון ברכישה, הסיכון שלהם יותר נמוך, כי כשאתה קונה אתה עושה יותר בדיקות, אחר כך כשיש לך פורטפוליו גדול, הרבה משקיעים אומרים, בוא נוציא כמה שיותר כסף, כמה שאחוזי מימון, ופונים אלינו הרבה לקוחות שאומרים, אנחנו רוצים 70%, אחוז, 80%, אחוז, לא משנה. סליחה שאני כותב לך, אני לא הבנתי שאתה אומר 60%, אחוז, מה זה אומר? שהם מסכימים שתוציא עד 60%, אחוז, מעל 60%, אחוז, לא, תסביר אני לא הבנתי. אוקיי, יש מספר פרמטרים שהם רלוונטיים להלוואה, אוקיי? אז דבר ראשון, אחוז המימון, זה אומר, למשל שאני רוכש, כמה כסף אני צריך לשים דאון. זה אמרת 35 אחוז כישראלי, לא כאזרח. כישראל... כישראלי אני צריך לשים 35 אחוזון עצמי, נגיד אני מממן 5 אחוז. כן, בברירת מחדל. נכון. ברירת מחדל. עכשיו, קניתי נכס ב-100, עלה הערך שלו ל-150. Okay. אני רוצה ריפייננס, נגיד שהזמן שה okay. עבר. Okay. מה, מה זה ה-60% שאמרת עכשיו? לא okay. הבנתי. Okay. אז ניתן, מתוך השווי שוק של ה-150, זה במידה ומחכים חצי שנה. אם קניתי היום את הנכס ב-100, ואחרי יומיים אני רוצה זה לא לבוא ולהוציא את הכסף... לא, חצי שנה בוא נדבר על המקרים הפשוטים. כן, חיכינו, זה נקרא תקופת סיזנינג, שבה אני למעשה משפץ, משכיר, ואז אני מקבל את המחיר שוק, ונניח המחיר שוק הוא עכשיו 150 אלף דולר, אני, הברירת מרדל יכול לבוא ולהוציא 60%. למעשה מהנכס, ו-60% מהמאה ה זה פטור 50, ממס. אז אני יכול להוציא 90. כן? זה פטור ממס כי זה חוב, אני מוציא את הכסף ויכול לבוא ולהמשיך להשקיע אותו. עכשיו, מבחינת ה-BRR, כל הרעיון הוא שאני קונה את הנכס, ביי, ריהאב, משפץ אותו, עושה את הריפייננס, מחכה את החצי שנה, מוציא את הכסף, רנט, okay? ביי, ביי רנט, ביי ריאב רנט, ריפייננס ריפיט. אוקיי, okay? אני קונה, משפץ, מזכיר, מוציא את הכסף וחוזר על התהליך למעשה. הבנתי. הבנתי. אז זה כמובן בהנחת עבודה, שבתקווה שהמחירים יעלו, אבל זה... אז yeah. פה, פה באמת נכנס מושג של ה-Hole Sailing, אוקיי? זהו, אז רוצה לשאול אותך באמת, אז תסביר, כי הזכרת את זה כמה פעמים, תסביר לנו בבקשה מה זה ה-Hole Sailing. אוקיי, אז ה-Hole Sailing למעשה, מטרתו, זה כמו ב-Hole Sail שקונה מהמקור, במקום לקנות את הנכסים בשוק, מה שנקרא ב-MLS, במולטיפל ליסטינג סרוויס, שבקורונה ראינו לדוגמה בפלורידה, תורים ארוכים. של 50, 100 ו-200 אנשים עומדים בתור לכל בית ומשלמים הרבה מעבר למחיר השוק. ברגע שאני מגיע ישירות לבעלים, היכולת שלי למשא ומתן היא הרבה יותר גבוהה. אז למעשה, עם הכלים הטכנולוגיים בארצות הברית, אפשר לבוא ולהגיע למוכרים ישירות. עכשיו, ההולסלינג עצמו בא ואומר, אני הגעתי לאותו מוכר ואני מחתים אותו על עסקה עם אופציה. אוקיי? יש לי עכשיו אופציה לבוא ו... למכור את החוזה הזה, לבוא ולהעביר את החוזה לצד ג' וככה למעשה אני לא שם כמעט כסף בתוך העסקה, כי אני עכשיו באתי וחתמתי איתו על 100 אלף דולר, הנכס שווה נגיד 200 ואני עכשיו מקבל 120 מקונה. מסוים, והרווח שלי הוא 20 אלף דולר. עכשיו, ברגע שאני החתמתי אותו, אני שולט בעסקה. אני יכול למכור את החוזה, אני יכול לקנות לעצמי את, ה, את הנכס, לשפץ, למכור, או מה שאמרנו מקודם, מועדף לבוא לקנות את הנכס, לשפץ, לחכות חצי שנה. קניתי ב-100, שיפצתי ב-20, הנכס שווה 200. אחרי חצי שנה אני יכול לבוא ולהוציא, נגיד בתור משקיע זר, 60 אחוזים, או בתור אמריקאי, 80 אחוזים, ואז למעשה הוצאתי יותר כסף ממה ששמתי, וזה למעשה הבי-ערערער המלא, מה שנקרא ה-barm-mode המלא. הוצאתי את כל הכסף חזרה, ואז למעשה זה ה שאני יכול לבוא ולחזור על התהליך. אז זה נשמע נורא יפה, וזה, לא אנחנו ממציאים את הגלגל עכשיו שנינו פה, אז הרי כולם יודעים את זה, אז ההולסייל הזה, זה כנראה לא כזה פשוט לעשות אותו. איך מוצאים כאלה עסקאות לחתום? כי אני רואה לפעמים קורסים על ההולסייל, או אנשים שאומרים, <תאר> אז, אז תספר לנו עוד קצת איך זה, כי אתה הדלקת פה את האנשים, אני, בלי בעיה, אני בא, קונה, לא, ואני מוביך. אז, אז, אז בוא באמת נספר, <תאר> <תאר> אנחנו מלמדים את התחום, <תאר> <תאר> אז, <תאר> אז <תאר> אנחנו יודעים את זה. אוקיי, אז דבר ראשון, הולסייל ניתן לעשות רק בארצות הברית. למה? כי בארצות הברית יש את כל הדאטה שאמרנו שאפשר באמת להגיע, אפשר להגיע לגבי כל נכס, מי הבעלים שלו, מה המיסים שלו, מה הביטוח שלו, מה המשכנתה שלו, כמה נכסים נוספים יש לאותו, לאותו בעל נכס. אז מה שלמעשה אנחנו עושים, אנחנו מתחילים להוציא רשימות עם תוכנות מיוחדות. שמה שאנחנו מכירים בארץ זה למשל עיקולים, גירושים לא עלינו, פטירות לא עלינו, ירושות וכולי. בארצות הברית אפשר לבוא ולהתחיל לעשות חתכים וליצור רשימה חדשה. לדוגמה, מה שנקרא Tired Landlord, בעלי בתים עייפים. עכשיו, איך אני מגדיר בעל בית עייף? בגלל שארצות הברית מדינה כל כך גדולה, אז בואו ניקח סנאריו, ניקח דוגמה. בן אדם קנה. בפלורידה נכס, והוא גר בקליפורניה, מרחק של אלפי מיילים, אוקיי? יותר קשה לו לנהל. אז זה נגיד פרמטר אחד. הוצאתי רשימה של עשרת אלפים אנשים כאלו. למשל, אני רוצה לקנות בג'קסונוויל. עכשיו אני חותך את הרשימה הזאת, אני רוצה גם אנשים שהם מעל גיל 75. אוקיי, אז זה אומר שהם גם גמרים רחוק, וגם הם נמצאים בנקודה בחיים שהם אומרים, וואלה, אני כבר לא ילד. תן לי כבר ליהנות מהכסף, אני רוצה את הלמבורגיני, אני רוצה לטייל, אני רוצה ליהנות. יש יותר סיכוי שהם יבואו וימכרו את הנכס, אוקיי? עכשיו אני מוסיף עוד רשימה בשביל אותו טייר לנדלורד. אני רוצה גם את כל אלה שהם גם גרים רחוק, גם מבוגרים וגם קנו את הנכס בין 2010 ל-2012, שזה ממש אחרי המשבר. כלומר, נכסים שהם קנו, העמיסו מה שנקרא ב-50 אלף דולר, והם שווים 300 אלף דולר. אז אחר כך אני אפנה לאותו, לאותו בעלים, ועכשיו אני גם יכול לראות כמה עוד נכסים יש לו. אז, אז אם אני פונה ואני יש לו רק אחד. זה משהו אחד, אם אני פונה אליו, ואני רואה שגם המשכנתה שלו מאוד נמוכה, אז יש לו הרבה אקוויטי, יש לו הרבה רווח, וגם המשכנתה נמוכה, ויש לו עוד 200 נכסים, אז אני בא ואומר לו, אוקיי, בוא, את הנכס הזה אתה מעוניין למכור, הוא שווה 400, הרבה פעמים גם לא כל כך יודעים, בן אדם מבוגר, אני אתן לך 300. וככה השגתי באמת נכסים שמתאר למחיר השוק. עכשיו, על זה אנחנו מוסיפים את זה שאין מה לעשות, אין טלפנים בפיליפינים דוברי עברית, אבל דוברי אנגלית יש, זה שפת האם, גם בהודו לבוא ולמצוא תלפנים שחלקם יקחו 2, 3, 4 או 5 דולר לשעה והם יתחילו להתקשר לרשימה הזאת שאני נתתי להם שהיא כבר מראש ממוקדת אבל במקום שאני אשב כל היום על הטלפון הם באים, מתקשרים ויש כל מיני טכנולוגיות של KPI וכולי שאנחנו Key Performance Indexes, שאנחנו באים ורואים אפילו מתי הם הלכו לשירותים מתי הם הפסיקו כל ההקלטות של השיחות עושים להם באמת בדיקות ואנחנו יכולים לנהל אותם מרחוק מעבר לזה יש טכנולוגיות בארצות הברית שאני יכול לכל הרשימה הזאת לבוא ולשלוח סמסים ובאמת יש עכשיו כל מיני חסימות של חברות אס.אם.אס uh, וכולי, אבל המשקיעים באמת נהיים מאוד uh, יצירתיים על, על uh, האם תרצה להיפטר מהעול הזה של הנכס, או כל מיני מילים ככה יצירתיות, וככה מגיעים באמת לבעלים. אז זה חלק מה, מהטכניקות. עכשיו, ברגע ששמנו את הנכס על חוזה, אז אנחנו באמת, יש את כל השלב של לבוא ו... למכור את הנכס, אז זה מה שנקרא Disposition, אז שם אנחנו באים ויוצרים רשימת תפוצה כמה שיותר גדולה, יש הרבה מאוד טכניקות איך להגדיל את רשימת מה שנקרא קונה המזומן שלי, ה-cash buyers list. לא, זה קל כאילו, אבל קודם כל, אמרתי ה... שאול לגבי הרשימה של ה... אה, כמה זמן זה תחת חוזה, אבל, ההוא זהו, אז יש באמת, חשוב לעבוד עם מה שנקרא חברות טייטל, שזה כמו עורך דין בארץ, אבל אלה שסוגרים את, ה, את העסקה, שהם יודעים לעבוד עם הולסלרים, זה, וזה לא מובן מאליו. יש uh, חוזים מיוחדים לרכישה של הולסל, ואנחנו מלמדים למעשה כל מיני טכניקות. לעבוד עם התנגדויות של מוכרים, שפתאום הם רואים את האופציה של לבוא ולמכור את החוזה. או, או בכלל פתאום הם רואים שאנחנו נפרסם את הנכס שסגרנו איתם על 100, פתאום ב-120. אז יש באמת כל מיני טכניקות. אבל, <אבל החוזה בעיקרון הדבר. הוא חודש, חודשיים, שנתיים, כמה אז, זמן. אז, אז באופן דפולטיבי לרוב זה 30 יום. אוקיי, <אס> <אס> זה מאוד תלוי במשא ומתן, כי אנחנו... כן, אבל... כן, אז בסופו של לרוב זה 30 יום, ואז יש 30 יום לבוא ולמצוא מישהו למכור לו. זה מובן. ודבר, שאלה שנייה שר אותו דאטה דאטאבייס של המוכר שגר רחוק, מבוגר, ויש לו 17 נכסים כבר, זה תוכנה שאתם פיתחתם או זאת תוכנות שוק, מה שנקרא, מידע שוק? יש תוכנה שנקראת PropStream, יש תוכנות נוספות, ReventureUp, RentomEd, יש הרבה מאוד טכנולוגיות, הרבה מאוד סטארט-אפים, שבונים על מה שנקרא, על ה-Public Records. בארה״ב יש הרבה מאוד מידע שהוא פתוח לציבור, אבל... הוא לא בדאטאבייס מרוכז שאפשר לבצע עליו חתכים. אז לא נתנו לך את ההזדמנות לפתח עוד משהו טכנולוגי, כבר יש. פיתחנו את כל המערכת הטכנולוגית של מכרז מעל ל-200 בנקים, אז אנחנו די מסתפקים בזה. שאלה שהרבה שואלים אותי ואין לי מושג, אתה בטח יודע, האם אזרח ישראלי יכול לפתוח חשבון בנק בארצות הברית? פעם זה היה מאוד פשוט, היום כולם אומרים שהיום זה נורא מסובך. כאחד שגר בארצות בארה״ב ועוסק בנדל"ן, מה האמת? אוקיי, אז בעבר באמת הרבה אנשים ניסו לע טריקים להיכנס עם אמריקאי ואז האמריקאי הוציא את עצמו ובנק אוף אמריקה לדוגמה עלה על כל הטריקים האלה והתחיל לסגור לאנשים אה, את החשבונות ובעבר באמת זה היה אה, מאוד נפוץ. היום יש הרבה מאוד גם אתרי אונליין כמו מרקורי, כמו ווייז שאפשר לבוא ולפתוח שם חשבון שאפשר לקבל שם את השכירות אבל בתור לנדרים, אנחנו יודעים שהרבה מאוד אה, בנקים לא מקבלים את החשבונות האלה בתור חשבון אמריקאי, כי ווייז לדוגמה יושב ב-UK, ואז הם אומרים, אה, אנחנו לא יכולים לעשות. מה שאנחנו עושים כיום, אנחנו עובדים דווקא עם הבנקים הקטנים, כמו שאמרנו, יש 8,000 בנקים בארה״ב, ואז אתה פונה, למשל בניו יורק, לבנק מקומי של לונג איילנד, אתה יושב עם מנהל הסניף, ואתה אומר, שמע, יש לנו אה, משקיעים ישראלים. שהם לג'יט ורוצים לקנות, ואז יש את כל התהליך של מה שנקרא know your client, שעוברים את כל התהליך המסודר של הפספורט ומסמכולוגיה והכל נעשה באופן חוקי. מול מנהל בנק קטן, שיש לו אינטרס לבוא ולפתוח בנק, חשבון בנק. אז יש הרבה באמת משקיעים שאומרים, אני רוצה בבנק אוף אמריקה, אני רוצה בצ'ייס. אתם לא רוצים דווקא, כי דווקא החשבונות האלה, ומתוך ניסיון עם משקיעים שהשקיעו איתנו, למשל משקיעים שהשקיעו אותי בצ'ייס, הייתי צריך לשבת בצ'ייס, ואני נהייתי המנג'ר של החשבון בתור האמריקאי, והמשקיעים הזרים, היו צריכים להעביר את הכל, אבל אין להם שום יכולות בחשבון. זאת אומרת, בסופו של דבר החשבון הוא על שמי, והמשקיעים רק יצטרפו לחשבון, ואם אני פתאום יוצא מההשקעה, אז, אז הם בבעיה. אבל יש באמת, בבנקים קטנים, אפשרויות, וזה ממש עניין של קשרים אישיים. אז זה שירות שאתם עושים רק ללקוחות? שירות בתשלום? איך זה עובד? אם מישהו עכשיו בא ואומר לי, אור, אני צריך חשבון בנק, אז זה כן. ש... ואני לא משקיע זה, שירות שאתם בעסק okay. נותנים, או... אז מה שבאמת נהיה, בעבר שזה היה קל, היו באמת, היה איזשהו רווח בתהליך הזה. כיום זה באמת תהליך שנעשה עם עורך דין, ונעשה באמת בתהליך ארוך ומורכב יחסית. אז אנחנו מציעים אותו, אנחנו לא מפרסמים אותו וכולי, אנחנו יותר מציעים מישהו שרוצה לקחת הלוואה וחייב, למשל, לפתוח חשבון בנק, אז זה עדיין. התהליך הזה עולה כסף, כי אנחנו משלמים לעורכי דין, וזה... זה לא איזשהו משהו שאנחנו, איזה מוצר שאנחנו, אבל מי שבאמת צריך עזרה, רוב הפעמים אנחנו נעזור לכולם, מי שבאמת צריך עזרה, אבל זה לא משהו שאנחנו משווקים ומוכרים. רציתי לעזור לך להגדיל את הפעילות, אבל דרך הדברים האחרים שדיברנו עליהם. תראה, אנחנו, כמו שאמרנו, סוף אוגוסט 24, אנחנו חודשיים וחצי לפני הבחירות בארצות הברית. החוב הלאומי של ארה״ב הוא משהו מטורף, מטורף שרק הולך וגדל. יש מחשבון אונליין שכל הזמן מראה איך זה עולה. כן, כן אנחנו לא, לא יודעים שתי... עכשיו ש... עוד לא יודעים מי ייבחר, כי יש שינוי הרי, אבל אנחנו, מכל השקלול הזה, כאחד שגר שם וכבר חווה כל מיני בחירות, טראמפ עלה, טראמפ ירד, איך אתה מרגיש עצוק הנדלן בארה״ב היום? האם הוא שבע מלא? באמת יש חוסר? כי יש המון המון סיסמאות. כן. אז מעניין אותי לשמוע את דעתך. אוקיי, okay, אז מה, ש... מה שבאמת קרה, בשביל לדלג על המשבר, הבנק הפדרלי, ג'רום פאוול, הדפיס כמויות אדירות של כסף, מה שנקרא M2, אפשר לראות באמת באתר פרד הממשלתי את כמויות הכסף המודפסות. הבנק הפדרלי אמר, אל תדאגו, לא יהיה, לא יהיה אינפלציה. אנחנו יודעים מה שקרה בסופו של דבר, עד היום הם מתמודדים עם האינפלציה, הצליחו להוריד אותה לשלושה אחוזים מ-9 אחוזים, עדיין הם מעבר ליעד של שני אחוזים, ועד עכשיו מדברים שאולי בספטמבר... תהיה ירידת ריבית פדרלית. אנחנו כן רואים ירידות ריבית, כי בסופו של דבר המשכנתאות מתומחרות על ידי ה-MBS, שזה מורגיג' בקט סקיוריטיז, שזה חבילות משכנתה שלמעשה נסחרות בוול סטריט, והרבה לא יודעים, הם חושבים שברגע שירד רבע אחוז בבנק הפדרלי, כל המשכנתאות ירדו ברבע אחוז. הריביות יכולות לרדת גם הרבה לפני, ויכולות גם לעלות בלי קשר. זאת אומרת, אין קשר ישיר אחד לאחד, כמובן שזה משפיע על, על כלל השוק, אבל בסופו של דבר... המשכנתאות מתומחרות על ידי הבונדס של החמש שנים, של השלושים שנה, והם נסחרים כל יום, עולים, יורדים, עולים, יורדים, אוקיי? Okay? עכשיו, האמונה אומרת שטראמפ, לדוגמה, הוא דבר ראשון פחות לטוב ולרע. זאת אומרת, הוא הרבה פחות כל האנרגיה החדשנית. הוא אומר שאין לו שום דבר נגד גרין אנרגי וכולי, אבל הוא מבחינתו מחזיר באמת את אותם המצביעים שלו ואותן חברות שהשקיעו בו ושהוא משקיע בהם, שזה יותר פחם ויותר נפט. ומה שאנחנו באמת רואים בתור מישהו שגר בארה״ב כל עלויות הבנזין, מסתם, עלו בכל העולם, אבל אמריקה היא לא אותו אמריקה כמו שהיה ב-2019. הכל התייקר, גם לנו בתור אמריקאים. בסופו של דבר, לפני זה, יכולת באמת לקנות רכבים, זה אמריקה, מה שחולמים על אמריקה. בתים בזול, רכבים בזול, דלק בזול, סופר בזול, הכל בזול. זה נגמר, אוקיי? בארבע שנים האחרונות אפשר להגיד ביידן, לא ביידן, היה קורונה, היה הדפסות כספים וכולי. עובדתית, טראמפ, אני לא נכנס לאישיות הספציפית שלו, אנחנו יודעים כמה הוא בן אדם בעייתי, אבל מבחינת מנהל כספים, או מנהל כספים טוב, יש כאלה שגם אומרים, הוא פשט הרגל פעמיים וחזר וכולי וזה, אבל בסופו של דבר... המטרה שלו זה באמת הכלכלה, והרבה מאמינים שברגע שהוא, אם הוא ייכנס לשלטון, יהיו ירידות ריבית משמעותיות, ואז למעשה שוק הנדלן זה, זה לפה ולפה. מצד אחד, ברגע שיהיו ירידות ריבית, יותר אנשים יקנו, אבל ברגע שיותר אנשים קונים, אז זה היצע וביקוש, אז המחירים דווקא יכולים לעלות. אז כרגע קצת יושבים על הגדר, דווקא אנחנו רואים ירידות מחירים, נגיד בפלורידה יש שווקים, כמו שדיברנו מקודם, קייפ קורל שבנו יותר מדי, המעבר המטורף של אנשים. נרגע, אז אנחנו רואים הצפות של בתים באזורים מסוימים, מה שמוריד את המחירים, או שהבתים, הדייזון מרקט, נשארים יותר זמן. אבל אני צופה שברגע שיתחילו ירידות ריבית, נראה חזרה קפיצה של מחירים. אנחנו, נדל"ן זה סייקל, אנחנו כרגע בסייקל... לקראת הבוטום, זאת אומרת, יורד. זה לא ממש ירד דרמטית, אתה אומר, זה לא עלה, זה אולי כבר נחשב כירידה, אבל לא היה איזה ירידות. אז, אז, אז המדדים שאנחנו עוקבים אחריהם, אוקיי, זה באמת, כמה פרייס קאץ, מה שאמרתי מקודם, כמה באמת הליסטינגים, למשל במיאמר ראינו ירידה של יותר מ-11%. בירידות מחיר, מה זה אומר? אני רציתי למכור את הבית ב-800,000 דולר, לא הצלחתי, אוקיי? ואז הורדתי ל-790, ל-780. אפילו שהורדתי בדולר, זה כבר מכניס אותי לסטטיסטיקה של 11% מהליסטינגים יורדים. מה זה אומר? שכבר מוכרים, לא מבקשים כל מה שהם מבקשים. זאת אומרת, הם צריכים לבוא ולהתרגל למצב שלמעשה הם לא מקבלים כל מה שהם מבקשים. ה-day-on-market עולה, זאת אומרת, הנכסים יושבים יותר, יותר זמן בשוק. ה באמת תלוי. במקום. עכשיו, משפרי דיור שרוצים לבוא ולהחליף בית של שלושה חדרים לארבעה חדרים, נתקעו. למה? כי הם סגרו משכנתה של שלושה אחוזים, לדוגמה, בתקופה שהמשכנתה הייתה זולה, וברגע שהיא שבעה אחוזים, הם לא ימכרו את הבית, ובגלל זה לא ראינו קריסה. הסיבה שלא ראינו קריסה זה בגלל שבעלי בתים לא שחררו בתים לשוק, גם אם הם רצו לשדרג. מי כן מכר? מי שהיה חייב. כמו שאמרנו, גירושין לא עלינו, פטירות לא עלינו, מעבר עבודה וכולי. מי שלא חייב, כיום לא עובר בתים. כי אני לדוגמת הנכסים שלי, שנעלתי אותם על שלושה אחוזים בקורונה שעשיתי ריפייננס, אני בחיים לא אמכור, במיוחד בתור משקיע נדל"ן. אבל מי שלא משקיע נדל"ן, אומר, מה, אני עכשיו אמכור בית, אפילו אם קצת יותר קטן, בשלושה אחוזים משכנתה 30 שנה ויעבור ל-7 אחוזים? לא. אבל ברגע שהריביות ירדו ל-5.5, וחצי, יגיד, אוקיי, אתה יודע מה, בסדר, אוקיי, בשביל בית יותר גדול, בשביל מעבר, ואז נתחיל לראות יותר נכסים uh, משתחררים, וזה מה שדי עושה את הבאלנס הבנתי. טוב, כמו שאמרנו, מאזינים, אנחנו לא נביאים, זה התחזית של יו"ר שעוסק בנדל"ן. אז אנחנו בשאלה לפני האחרונה, ואתה כל-כולך אה, בנדל"ן, זו שאלה אישית, תתכונן. בעסקים, במרוץ וכולי. אז איך אתה מאזן את עצמך? נהדר. אני, דבר ראשון. אבא שלי נפטר בגיל 60, גיל מאוד צעיר, כל החיים עבד מאוד קשה, גם השקיע, קנה נכסים פה, קנה נכסים שם, היה לו עסקים, עבדו עליו העובדים וכולי, עשה טיול אחד גדול בארצות הברית של חודש וכל החיים דיבר עליו, אוקיי. אני, לפני בערך שלוש שנים, אמרתי לעצמי, באמת שעזבתי וניתי עצמאי, בהתחלה זה השיער מהאפיר ואתה לא ישן בלילה כי משכורת הייטק של ארצות הברית, ניהול של שתי חברות. זה משהו מאוד משמעותי לוותר עליו, אבל מצד שני, באמת, כל הקטע של נוודות דיגיטלית, ואמרתי, אני עובר לתחום, שדבר ראשון, אני יכול לעשות אותו גם 30-40 שנה, נדלן, משכנתאות, תמיד יהיה, אוקיי? תמיד אנשים יגורו ותמיד יצטרכו משכנתאות. דבר שני, זה משהו שאני בא ומדבר עם לקוח בזום, זה לא משנה אם אני באיטליה או בישראל, או הפסקתי לעבוד, אוקיי? אני חודשיים בישראל. או בארצות הברית, ואני מאזן את החיים שלי הרבה מאוד ספורט, אני מאוד אוהב ספורט, אם זה קיקבוקסינג, ואם זה מה שנקרא בארצות הברית F45, זה functional training, ואם זה באמת uh, כל מיני סוגים של אימונים, אני מאוד אוהב מוזיקה, במיוחד הופעות חיות, אנחנו פה בישראל, מי שעוקב בפייסבוק, אנחנו כל יום, למזלי, נירית, אשתי, גם סטנדאפים וגם הופעות, אנחנו ממש uh, כל יום הולכים, וטיולים. מבחינתי זה משולש הזהב, כל השאר נהיה פחות חשוב, לעשות עוד מיליון. פחות מיליון, עוד בית, פחות בית, עוד נכס, פחות נכס. אני בן 48, שיניתי פאזה. שיניתי פאזה ואמרתי, אני לא אגמור כמו... אני לא יודע כמה שנים הקציבו לי, אבל מה שיש, אני דבר ראשון שם את זה בטופ, לראות עולם, ליהנות ממוזיקה שאני נהנה, ליהנות באמת עם הילדים מן הסתם, עכשיו שאני עובד מהבית, לפני זה לא, לא ראיתי את ה... באתי 7-8 בערב שכבר הולכים לישון, עכשיו הילדים באים, באים באוטובוס הצהוב. ליד הבית, מגיעים הביתה, אוכלים ביחד, אז באמת פאזה של שינוי בחיים, הרבה יותר פחות מרדף אחרי הישגים. עשיתי כבר את ההישגים שלי, עשיתי כבר את הכסף, אני מסודר כלכלית. אני באמת עושה את הדברים שאני אוהב, אני אוהב לעזור לאנשים, אני מתעסק בתחום שגורם לי באמת אה, סיפוק, אם זה הכנסים, ואם זה המימון, ואם זה השקעות וכולי, אבל בלי מרדף. אתה רוצה לדבר איתי? בבקשה, אתה לא רוצה? בבקשה. לא רודף אחרי אנשים, לא שום דבר. לא, זה נהדר, אני התחלתי לעשות אה, עם אשתי ועוד זוג חברים, קובי והדר זהבי, מי שמכיר, התחלנו להעביר סדנאות שינוי. רק לעזור לאנשים להתחיל לעשות שינוי בחיים, לא משנה איזה סוג שינוי, זה לא משנה אם זה תזונה או מגורים או קריירה, כי הפחד, בסוף זה אותם אה, סיפורים שאנחנו מספרים כן. בראש. באמת תזונה, משהו אז... מאוד חשוב לי. כן. אז זה מאוד כיף לשמוע שלמדת לאזן את עצמך, כן. כי אני זוכר אותך בשנים שלא היית מאוזן כן. ומזמן לא דיברנו, אז אני כיף שמו לשמוע ש... ראיתי שאני חייב, כן, ש... עשיתי לא, פאוסר ועשיתי פאוס כן. שמח מאוד. כן. אז טוב, טוב, אז הגענו לשאלה האחרונה שאני מבקש מכל מרואיין, שייתן לנו שלושה טיפים לחיים. שהוא מאמין בהם, okay. לא משנה אם דיברנו על זה, אז תרכז לנו, או דברים שלא דיברנו okay. ככה, שאנשים יצאו איתם לדרך. מעולה. אוקיי, okay, אז דבר ראשון, <laughs> אני באמת מאמין, אני למדתי הרבה מאוד, ואני בתור אנליסט... מחשבים, באמת, גם את הדירה הראשונה, ומי שמכיר את, ה, את הסיפורים שלי וכולי, עשיתי שלושה קורסים, למדתי, חקרתי וכולי. אסור, אסור ליפול ל-over uh, analysis, אבל באמת, לחקור וללמוד לפני שאתם נכנסים לאיזשהו תחום, זה ימנע לכם הרבה מאוד בעיות. ועשו לכם רב, בסופו של דבר, uh, מומלץ לבוא ולמצוא מנטור שכבר עשה, שכבר למד, ובאמת, להיצמד אליו, אם זה אונליין, ואם זה באמת באיזשהו מסלול וכולי, ואל תעיזו. באמת, גם כמובן בתור בעל חברת משכנתאות, מניסיון. אוקיי, אני רואה כל כך הרבה לקוחות שבאים ועושים את המכרז ובודקים, וחוסכים עשרות אלפי דולרים ומאות אלפי דולרים, גם בישראל וגם בארצות הברית או לא משנה מה. תעשו באמת מכרז, אני לא יודע כמה זה אפשרי בישראל, אבל באמת, לבוא ולבדוק, ברגע שבודקים מאות בנקים, חוסכים עשרות ומאות אלפי דולרים, כמו ש... לא תקנו בית בלי לעשות אינספקשן שעולה 500 דולר, או שמאות שעולה 600-700 דולר. לקנות נכס כל כך משמעותי, שהוא הכי יקר שאתם קונים בחיים, ולא באמת למפות את השוק ולהגיע באמת להבין שאתם מקבלים את התנאים הכי טובים, כי זה יעלה לכם עשרות אלפים ומאות אלפים לאורך חיי הנכס שלכם. מעולה. תודה רבה ליאור. למדנו שמחה. הרבה קצת מ מ מ בעברית על השוק האמריקאי. כן. היה מרתק. תודה, נהניתי מאוד. איזה כיף. אז euh, מאזינים, בתור הפרק יש לכם כישורים לקהילה של הפייסבוק ולאתר של ליאור. גם את הכישור הזה שמי שרוצה משכנתאות, ימקבל הטבה כמאזיני כסף והשקעות. ותודה רבה. מקווה שנהניתם והפקתם הרבה תועלת מהשיחה. לקבלת עוד ידע פיננסי פרקטי בשוטף, אני מזמין אתכם להצטרף אליי למועדון כסף והשקעות. במועדון צומחים פיננסית באופן פרקטי, יחד עם קהילה מיוחדת. המורכבת מאנשים כמוך, המחפשים ידע מעשי, רעיונות, דרכים ליישום ואנשים להתלבט איתם. במועדון יש הדרכות פרקטיות סגורות שלי ושל אורחים, מפגשים פרונטליים וקבוצות וואטסאפ להתייעצות לפי נושאים. לפרטים והרשמה באתר www.steiminvest.co.il אני מחכה לכם במועדון עם למעלה מ-100 חברים שכל חודש מתקדמים ונהנים לראות את הכסף שלהם עובד בשבילם. המשך הצלחה, ואשמח שתצטרפו אליי, www.invest.co.il, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. תודה רבה שהאזנתם לנו, מקווים שקיבלתם ערך, ואנחנו נשתמע בפרק הבא. אני עמית. תודה רבה.